חיזוק ליום. למה אסור לשפוט אף אחד? כשהייתי ילדה קטנה, הייתי בגיל 8 ו-6 חודשים בערך, ואבא שלי נפטר. כשאבא שלי נפטר, בזמן הזה שמישהו היה נפטר אצלנו במשפחה, או בכלליות, בקטוזיה שהיו נפטרים, המשפחה היה בה מתאחדים והיו עוזרים אחד לשני. נשאר לאמא שלי 4 ילדים קטנים, אבל 4 היו כבר גדולים, והיה להם דרך משלהם. אמא נפלה בצער מאוד גדול. כשהזמנו משפחה, שמישהו נפטר במשפחה, יהודים לפתור בגדים כהים. שם יהודי גרוזיה גם היו לובשים בגדים כהים. ואחת מהדודות ידעה לתפור בגדים. היא ישבה ותפרה לנו לילדים הקטנים בגדים כהים. היא קילחה אותנו והכל. וברוך השם, למרות שאני התביישתי, גם לה הייתה לה הרבה ילדים קטנים, ואני... למרות שהייתי ילדה, התביישתי שבמקום לטפל בילדים שלה, לילדים שלה ולדאוג על הילדים שלה, היא דאגה לנו. שעבר הכל, אחותה קרתה לה מהחלון. בואי בואי, תסתכלי, תספרי לי מה קורה שם. והיא סיפרה לה שאנחנו מלא קינים, ושנייה אחת היא לא נחה, והיא מטפלת בנו, ואם היא לא הייתה שם, אוי ואבוי מה קורה. מאותו רגע, אני נהייתי מאוד חולה, מאוד חולה. מה זאת האישה הזאת שמספרת לאחותה, הילדים מלא קינים? בכלל לא היה לנו קינים. ואם היא לא הייתה שם, מי יודע מה היה? בכלל זה לא נכון היה. המון נשים היו שם, רק השכנים, השכנות המתוקות שעוזרות לנו, זה היה מספיק לנו. אבל יש אנשים שאוהבות לדבר ככה, שאוהבות להעלות את עצמן ככה. כאב לי מאוד חזק, כאב לי, כאילו לא עשתה את המצווה הזאת.